די, דניאל, עבר על הערב קשה, אני לא צריך להתחכי על התחפושת שלי עכשיו. לא ראיתי שאתה בתחפושת בכלל. טוב, אני אלך. לא, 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 סליחה, סליחה, סליחה. אני לא אצחק, לא אצחק, אני נשבעת. מה קרה? היום הייתה הבכורה של שומרי החלל 7, המלחמה האחרונה באמת. סרט שאני מחכה לו כבר שנה שלמה. ובמקום להזמין לשומרי החלל, תומר הזמין כרטיסים לשומרי החלב. דוקו שוודי על אנשים שרגישים ללקטוז. מה, זה קורה מחשבות כאלה? מה? לא, זה סרט של 3 שעות על אנשים שלא אוכלים גבינה. נו, אז מה הבעיה? למה לא יצאתם באמצע? כי קלטנו את זה רק אחרי שזה התחיל. וקצת מוזר לצאת באמצע סרט שוודי כשאתה לבוש כמו קפטן גלקטיקו. קפטן גלקטיקו? קפטן גלקטיקו. המנהיג של שומרי החלל? המגן הנצחי של כדור הארץ? נו, היחיד שהצליח לנצח את טאנובוט. תקשיבו, אני מה זה מצטערת, אבל כאילו, יש פה כמויות עולב שאני כבר קטונתי מלהכיל, באמת. אני לא יכולה איתך. אוי, הם מבסוטים, זה חשוד. כן, מה קורה? מיקי, על. לא, גם אנחנו היינו עכשיו בשומרי החלל. הייתם בשומרי החלל? הכוונה הייתה להיות בלך לראות את הדוקו על החלב, אבל התבלבלתי בכרטיס וקניתי שומרי החלל. כן, הוא התבלבל, אז פשוט היינו עכשיו ב3 שעות של פיצוצים בחלל. תקשיבו, סרט היסטרי. בסוף... לא, לא, שנייה... לא, לא! לא, אתה חייב. בלי ספוילרים. אל תגידו כלום, אל תחשבו על כלום, אני אראה את זה בעיניים שלכם. לא מספיילר. אבל שתדע ש... לא, לא, לא! הם באים... לא, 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 טוב, יופי, אז אצל אורי הכל נורמלי. איך היה עם נועם? מי זה נועם? נו. נו, הכל בסדר, היה אחלה, הוא מזמן כבר ישן. ומה הנזק? יודעת, 200 שקל נראה לך פייר? לא, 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 לא כסף, מה הנזק אצל נועם? איזה מגילים אתם, מה יש לכם? היה מה זה כיף? וזה ראינו בנות בנצ'מור, עשינו בינג', ראינו הכל, אחר כך קצת חדשות, וזהו, רץ למיטה שלו, הלך לישון את חמוד. מה חדשות? את ראית לנועם חדשות? לא חדשות, לא הפקתי לו משדר, היה. דניאל, מה כתוב בסעיף 49 של ההנחיות שנתתי לך לבייביסיטר? היה הנחיות? חשבתי שעשית לי חידון, אני סתם לא היה לי כוח לפתור. כתוב במפורש לא להראות לנועם חדשות. כל החיים שלו נמנעתי מלהראות לו חדשות, זה מה שחסר לי, שהוא ידע מה קורה בעולם. על מה דיברו? איפה אני יודעת, הייתי בטלפון. אוי ובואי לי! יא, בדיוק זה מה שהוא אמר. זה מה שהוא... ככה, יו, הם מה זה דומים?